In the name of God, who is most merciful and gracious, I am Zubair Khan and you are watching my vlog. Peace in Israel, an initiative by Ahmadiyya Muslim Jamaat, is the topic for this program. Opponents of Ahmadiyya Muslim Jamaat have many grudges against this peaceful Muslim community. For such groups and individuals, this program is a slap on their faces, especially so-called mullahs of Pakistan and intellectuals belonging to this country, the Pakistan. Now you can watch this program with kind courtesy of Muslim Television Ahmadiyya. The conference of the Mosaic Forum program was held at the Ahmadiyya Muslim Community Center in Haifa, initiated by the head of the community in the Holy Land, Mr. Muhammad Sharif Odeh. The event brought together public figures, local and regional leaders, religious, cultural, and media figures to discuss the deep social crisis in Israeli society and to develop a comprehensive strategy to build trust, enhance stability, and security in the country. This serves as a prelude to a complete and fair resolution of all long-standing contentious issues. At the beginning of the conference, the Amir Mohammed Sharif delivered a welcoming speech, greeting the participants and outlining the current situation. He emphasized his role as a Muslim religious figure in this society and stressed the importance of building trust among all the mosaic stones of the country. He also provided a profound analysis of the state of Israeli society, highlighting its tensions, polarization, and divisions. In his speech, he also outlined the main features of a roadmap aimed at renewing the spirit of the community and its approaches to dealing with others and with emerging challenges. פורום הפסיפס, אני חושב, הוא אתגר חשוב שאנחנו כולנו שותפים לו. אני כן יזמתי, אבל הוא שלכם, של כל אחד יושב פה שמאמין שהפתרון האמיתי הוא בבניית אמון אמיתי כנה. תכונת הנחמה, חבר'ה, הינה צורך בסיסי לאנושיות האדם. אם אנחנו רוצים לבנות אמון אמיתי כנה, חמלה ונחמה לכל בני האדם. אם אנחנו מאבדים את התכונה הזאת, הבן אדם לאט לאט נהפך לחיית טרף. This conference was organized in coordination and partnership with the Interfaith Encounter Association at the University of Haifa and its president, Professor Uriel Simonson, who opened the event as a moderator and facilitator. פורום פסיפס מבקש לאפשר לאנשים להחזיק בהסתכלות מורכבת על המציאות. הסתכלות שהיא לא בינארית, הסתכלות שהיא לא שחור ולבן, של טוב ורע, של משחק סכום אפס, אלא להבין שיש מנעד ויש גוונים ויש סוגים שונים, והם כולם באים מבני אדם, כפי שהאמיר היטיב לתאר בפתח הדברים. The attendees were later divided into 5 professional groups: teachers, academics, journalists, businessmen, and religious figures. Each group held a discussion session and brainstorming to provide recommendations from their members on the potential for rebuilding lost trust in society through their institutions and spheres of influence. היוזמה הזו היא מאוד מאוד חשובה, שבאה מצידו של האמיר של העדה האחמדית. מזמן לא הייתה יוזמה כל כך מתוכננת ומדויקת, שמשתמשת בצורה חכמה, משלבת את התקשורת עם החינוך, עם האקדמיה. יש לזה ערך בלתי רגיל שצריך לחזק אותו ולהפיץ בכל החברה. وهذا التوقيت الصحيح واللازم في أن يجتمع جميع الأطراف ليؤكدوا أننا في نهاية المطاف شعب واحد ومصير واحد. אני חושבת שמחיפה יכולה לצאת הבשורה, ובטח מהמסגד של הקהילה האחמדית שמובילה את הקו של השלום והפיוס והאחווה בין כל בני האדם. היום הדתות מהוות
מוקד של מתח, של שנאה, של קנאה, של חוסר אמון, ודווקא לכן חשוב מאוד להשמיע קולות מתונים שמפרשים את הדת בצורה מתונה ופתוחה, שמאפשרת לנו לחיות באמון הדדי, בשוויון, מתוך הכרה בייחודיות של כל אחד ואחד. بفكر هذا اللقاء هو لقاء يعني فاتح على أمور اللي ممكن احنا نتقدم فيها لمكان أفضل. أن تأتي كل هذه المجموعات بكل ما تمثله إلى هذا المكان الجميل وحسن التعايش هنا نريد أن نأخذ كفكرة من الطائفة الأحمدية. אני חושבת שדת יכולה להיות גורם לבעיות, אבל היא גם יכולה להיות גורם שמרפא. ואם אנחנו נלמד את הדרך לדבר אחד עם השני, אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות הרבה דברים ולהשפיע על החברה הישראלית. According to the organizers of this event, it represents a first step towards building a better future that is safer, more peaceful, just, and respectful of human rights and dignity.